הצ'יפס בטטה שכל ירושלמי מכיר. היום מלמד אתכם להכין את הצ'יפס בטטה מהמסעדות שהיו לי לפני הקורונה. ומי שלא מכיר, כדאי לו להכיר היום, מרכיב אחד בלבד, בטטה. דבר ראשון, מקלפים את הבטטה. חשוב מאוד שהקולפן יהיה פשוט רגיל של הבית, לא עבה, לא דק, לא הגדולים, לא אלה שעושים סימנים, רגיל, פשוט. זה הסוד להצלחה. ודבר ראשון, מקלפים את הקליפה. אני ממליץ לכם לעשות קודם כל את כל הבטטות עם הקליפה, אחר כך טיפ-טיפה לשטוף אותה, ואז נמשיך. זהו, עם זה אין מה לעשות, זורקים לפח או לקומפוסט כמוני. טיפה בקטנה לבטטות. עכשיו, אחרי ששטפנו וקילפנו את הקליפה, מתחילים להכין את הצ'יפס. הכי פשוט בעולם. פשוט ממשיכים לקלף. חשוב מאוד ליצור רצועות שוות. כדי ליצור רצועות שוות, מה שאנחנו נעשה בכל פעם, נחזור על אותו המקום שלוש פעמים. 1, 2, 3, 1, 2, 3. זהו זה, זה כל המתכון. רצועות בטטה, נקיות, בלי שום תוספת. מרכיב אחד, בוא נלך לחמם שמן. שימו לב שאנחנו מחממים את השמן, אנחנו מחממים רק חצי סיר, לא יותר מזה. כי ברגע שאנחנו נכניס את הבטטה פנימה, יהיו בועיות אוויר שנגרמות עקב העדים שיש במים של הבטטה, אז תמיד השמן חם חצי גובה, אחרת יגלוש לנו, וחס וחלילה גם יכולה להיות פה שריפה, בגלל שיש לנו אש למטה. מעבר לזה, החום של האש בינונית, לעולם לא על להבה גבוהה, בינונית בלבד, עושים את זה בתכלס, 160 מעלות למדויקים. חשוב מאוד לפני שנתחיל את הגן, שיהיה לנו את המקום להניח בו את הבטטה שהיא מוכנה. 8 דפים של נייר סופג בתוך קערה. בואו נתחיל את הגן. ומכניסים את הבטטה בקבוצות קטנות לשמן, בצורה הזאת. עוזרים בימת עם כף מחוררת, רואים? מכניסים פנימה את כל הבטטה, והכי חשוב, תמיד לערבב. לא זורקים את הבטטה לשמן והולכים לחפש את עצמנו, נשארים פה לערבב עם כף מחוררת. אחרת לא יצא לכם טלטלים יפהפיים, ג'ינג'ים, אלא גוש של מלא שערות בטטה. עכשיו, בגלל שזה מתכון שאין לו זמנים, שימו לב, אין יותר בועות. אתם רואים? כמות הבועות ירדה, החום של השמן זהה. זה אומר שהבטטה ממש עוד רגע מוכנה. ניתן ערבוב אחרון, ונוציא קצת מהשמן. נסתכל, אתם רואים שזה בצבע כזה ג'ינג'י? זה אומר שזה מוכן. הלאה, בואו נעביר את זה לנייר סופג. מיד כשהוצאנו את הבטטה מהאש לנייר סופג, אנחנו חייבים להתחיל להברר אותו עם עוד נייר סופג מלמעלה, בצורה הזאת. גם לפתוח ולהברר אותו, שיהיו לנו טלטלים יפים. וגם לספוג את השמן. עכשיו, אתם רואים את הצבע איזה יפה הוא? טלטלים ג'ינג'ים. לא חומקה בכלל, טלטלים ג'ינג'ים. עכשיו הסוד לתת לזה דקה מנוחה. להברר את זה כל הזמן, פלוס דקה מנוחה, זה הופך להיות קריספי. אין קריספי כזה. זה הצ'יפס קריספי הכי טעים בעולם.